היי יו, MC שביעית. כולם עולים עליי, נמסים עליי, בשביעית לא בא שואלים עליי כשאני הולכת, אומרים חיסור בלי הצדקה, המחזיקות שירותי בהבטחה, חככה. אני לומדת לילות וימים, נמאסתי כבר מכל המבחנים, תשמעו אותי, אני צורחת מבפנים, אז בואו נעשה שביתה די ללימודים. סופרת בקייט שבי, אני לא נודד בי, אני השביעית, לאהובת הרבנית, לקחו אותנו שוב בקומה שלישית, בשביעית, בכל כבר פעם חמישית, בכלל כבר נמאס מהמיקוד, בשביעית, בשביעית. אין דין דינו, מה עונים פה? המדריכות בום בום, המחנכות בנג בנג, לאולפי אין תקציב בלימודים אני עיוור. האולפי אומרת, השביעית פה בעי, ברור, מה זאת אומרת? עם ישראל חי! מי לא פקוואי? אני מהשביעית, אהובת הרבנית, לקחו אותנו שוב בקומה שלישית, בשביעית, עושה פילאטיס עירית, לענת אני סוגדת עוד 160, בשביעית, אני בטסטים בריבית, רוצה כבר להגיע עם המכונית, בשביעית, אהובת הרבנית, לקחו אותנו שוב בקומה שלישית, בשביעית, כוחה כבר פעם חמישית, חס בני מס מהמיקוד!